שלום לכולם. ביקשתי לשאת דברים באזכרה השלישית של עידן. האזכרה בשנה שעברה הייתה קשה לי מאוד, והשנה התבשלתי כדי לעמוד ולספר לכם על הלמידה שעידן העביר אותי עם לכתו. אני חושף כאן היום דברים אישיים מאוד, ואני מבקש שתכבדו אותי ואת המעמד. היום למולכם אני קורא תיגר לבושה ומאתגר את המציאות ממנה פחדתי כל כך, אך לא עוד. המוות של עידן נותן לי את הכוח להשלים את הדרך האישית שלי, ולא על חשבונו, כי בזכותו. אתה כבר לא כאן. החיידים של הקיום שלך ממשיכים לשלוח חטפות בכולנו. ואני רוצה לשתף את כל מי שהגיע להזכרה השלישית של עידן, בגדלות שלו למולנו, למולי, ואת מה שלמדתי מלכתו. הרבה לפני שיכולתי להבין שאני הומו, ידעתי בתוכי שילדים משלי לא יהיו לי, ולכן החלטתי לעסוק בחינוך. האמנתי, ואני עדיין מאמין, שיש לי הרבה יותר לתת לדור הבא, ברעיונות, בלב, מאשר בגנים. השלמתי עם זה עוד הרבה לפני שהבנתי מאיפה זה בא. אני מאוד שמח שעשיתי את הבחירה לעסוק בחינוך. היא אפשרה לי לחוות חוויות וללמוד דברים שמעטים חווים או לומדים, ואין לי בעיה להשאיר את ההורות לגלגול הבא. עידן, לא הייתי אבא שלך. אני לא חושב שאי פעם ניסיתי להיות. ולא הרגשתי שאתה רוצה עוד אבא. אבל כשאני מנסה להסביר לאנשים את החוויה שלי, הם אומרים לי, אבל אתה לא מבין מה זאת אחריות של הורה. זה כל כך אבסולוטי. ואני חושב עליך. כי אני יודע מה זה להיות אחראי לחייו ושלומו של מישהו שאתה אוהב. ובמיוחד בגיל ההתבגרות, שהוא לא רוצה שמישהו אחר יהיה אחראי כלפיו, ועדיין מסכן את שלומו ואת עתידו. גם לי היו לילות נוראים, כשידעתי שמשהו ממש לא בסדר איתך, ולא היה לי מה לעשות. היו לי לילות שדאגתי לחייך, והרבה יותר לילות בהם דאגתי לשלומך או לעתידך. ולא הייתי ההורה שלך. בנוסף לכל האחריות שכבר הרגשתי עליך, הייתי צריך לדמיין איך מספרים להורים. אני יודע איך הורים קופצים לתסריטי קיצון ואוכלים את עצמם. אין לי ספק שהחוויה שלי שונה מהורות, אבל האחריות דומה מספיק כדי שאבין אותם. ועל כך עידן, תמיד יהיה אסיר תודה לך. שנים בהן היינו יותר ופחות קרובים. היום אני מבין שגם אני התרחקתי ממך לפעמים. זה בא מהפחדים שלי, שתנתק קשר בכלל עם אכפה עליך. לפעמים אני חושב שחבל, אבל אני מאוד שמח שזכיתי להכיר אותך מחדש כבוגר. וכשאני חושב על הערכים שאני רוצה לעודד מול הצעירים, צניעות, ביטחון עצמי, אחריות, כנות, חברות, טוב לב, אומץ, פתיחות, אמינות, נדיבות, אני רואה בך את כולם ובשפע, ואני כל כך אוהב את מה שאני רואה. אני לא לוקח אחריות על כל זה. לך מגיע כל הקרדיט. אבל בשנים הכי משמעותיות שלך, היית בתוך המערכת שניסיתי שתעודד את כל אלה. אז אני גאה. לא כמו הורה שאומר, הוא הילד שלי, אבל הדעת שהייתה לי יד. פעם הייתי קורא לילדים איתם עבדתי, הילדים שלי. באמת הרגשתי ככה עם הקבוצות הראשונות איתן עבדתי.
לא הרגשתי אבא לאף אחד, אלא הרגשתי שאף ילד הוא שלי. אבל ברבים זה עבד. ואז התחלתי לעבוד עם גדולים יותר, וזה לא הרגיש לי נכון באותה עמידה. בשבועות האחרונים אני מתחיל להבין שגם אני גדלתי, ואני מספיק בוגר שיכולים להיות לי ילדים בוגרים. זה שונה מאוד, אבל ככה זה לפחות במשפחות רגילות, או לפחות הבריאות, כשכולם בוגרים ואפשר להיות הורי וחבר יחד. אני רוצה להודות לעידן על כל מה שנתן לי בחייו. ההחלטה שלו לקום ולקחת את החיים לכדי מוות נראית להרבה אנשים כפחדנות. אני בוחר להתייחס היום לאומץ שבמעשה. וכאן אני רוצה לספר לכם על ההשראה שעידן נתן לי. ההשראה לעמוד מולכם ולחשוף. לחשוף צדדים פחות מדוברים ומוסכמים, החשובים לא פחות. עידן, בכנות ובאומץ שלו, נתן לי את הכנות והאומץ מול עצמי להיות מי שאני ולהיות גאה בזה. אני רוצה שתיקחו את הדברים שאני אומר ותחשבו. תחשבו על כך שאם נקשיב טוב טוב לכל אדם, נלמד ונהיה פתוחים לקבל גם צדדים שלא חשבנו שאפשריים לקבלם. כי נקשיב ונרד לסוף דעתם. נקבל גם אנחנו ונלמד טוב יותר את עצמנו, את בני האדם ואת העולם. אני רוצה לסיים בשיר שהוא גם תפילה, ושאני מוצא בתוכו את התגלמות המתנה שעידן נתן לי, שאולי גם אתם יכולים לקחת. אם נשחרר וניפתח אחד לשני, נקבל את מתנת ההשראה, נגדל ונהיה טובים יותר לעצמנו ולעולם. הנה אני, כולי שלך, עשה בי כרצונך. באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, וימלא בי השראה. תודה רבה.